אני איציק. אני נחום. ויש לנו רעיון חדש ומגניב. אנחנו הולכים לקחת סרטונים לא קשורים בכלל ולדבר עליהם. בצורה מעניינת. בצורה חדשה. בדרך שונה. בדרך מקורית. דרך שאנחנו המצאנו. ואף אחד לא עושה את זה לפנינו! אז יאללה, בוא! קיצור, יש פה איזה מישהי מפגרת. אין, נקבות הן מטומטמות! איפה זה היה? בקיוסק שם. זה היה בקיוסק? Да. את רצית וודקה והוא הביא לך רק רדבול. Да. מה זה דה? Да, זה כן. בואנה, אתה שמעת על הקטע הזה? איפה הקיוסק הזה נמצא? הנה פה. ולא רציתי את הכסף בחזרה? לא רציתי כסף בחזרה. מה זה, למה? נתנו לי 20 שקל לאכול. כי? מה אני אוכלת? וודקה. רק וודקה, מה זה? ולא מכרו לי וודקה, מכרו לי רק רדבול. אמרו לכי. זה חוצפה. חוצפה. האמת שזה חוצפה. אני אחרי גמילה חזרתי, רוצה לשתות וודקה. אני אישה רוסיה ואני מכורה לאלכוהול. אנחנו אוהבים אותך אישה רוסיה. אני חזרתי מגמילה 8 חודשים ו10 ימים ומוכרים לי רדבול במקום וודקה. איזה בבלטים, באמת בבלטים, בבלטים, חבר'ה זה בבלטים. משטרה בני זונות. חופשי. למה? בני זונות. יופי. לא עושים שום דבר, רק יושבים ומגרבצים כל היום. נו, מגרדים את הביצים רק. כן, איך הם מגרדים? לא יודעת איך, אין הם לי מגרדים, ביצים. אין לך ביצים, לא נורא. במקום וודקה מוכרים לי רדבול. לילה טוב מותק. יום טוב לך. במקום וודקה מוכרים לי רדבול. בוא'נה, היא אומרת את זה כל כך הרבה פעמים שהיא נשמעת כמו איזה פוקימון. רוצה אני להיות גיבור. במקום וודקה, בחרו לי רדבול. אני בוחר בך! והצלם בטוח שהוא הולך לעשות מיליונים על זה. בוא'נה אחי, אני מעלה את זה ביוטיוב, אני הופך להיות מיליונר. בטח. אחי, כאילו, אני חופשי. בטח. בוא'נה, הרוסים האלה. הסרטון הבא זה על איזה ארס מה אחד. היה הקטע עם הרוסים, על איזה ארס אחד שלא מתפשר על בית"ר. אני חולה על בית"ר, כל הבית שלי בית"ר. אפילו אשתי כבר משתגעת. אתה מבין? אני במקום תמונות של החתונה, יש לי תמונות של בית"ר. התגרשתי. מפתיע. למה? כי היא לא אוהדת בית"ר, היא אוהדת חיפה. בת זונה. ואתה יודע למה היא אוהדת חיפה? כי היא מטומטמת. אני זל! אתה מבין? פעמיים אני גרוש, לא פעם אחת. הפעם השנייה בגלל שהיא אוהדת הפועל בית שאן, והיא מהצפון שמה, והיה את המשחק הפועל בית שאן, אז באותה תקופה נתנו את הגול, אז עם שאיתן טייב עשה את השרוכים, ואומרים, אנחנו נתנו לכם את המשחק, היא אמרה את זה, היא קיבלה סתירה, היא קיבלה קפה שהיא עוד תזכור אותה עוד הרבה זמן, רק בגלל שהיא אמרה הפועל בית שאן. הוא התגרש פעם ראשונה, בגלל שאשתו אהבה את חיפה. שרמוטה. ואז הוא התגרש פעם שנייה, כי אשתו אהבה את בית שאן. שרמוטה. קוראים לי ארצ'ים זיידמן ואני לומד בכיתה ו'2. כתבתי שיר על חברי דימה. דימה שרגא חבר מצוין, חובב כדורגל וכמו כן גם בדרן. שלום, אני יובל שרגא, אני כתבתי שיר על חברי אלכס. אלכס הוא בחור עם שם משפחה ארוך, אוהב לצאת לפאבים וגם כן לוח. קיצור, תודה שבזבזתם 3 דקות מהזמן שלכם. זה היה יובל. זה היה אלכס. נו פיזדת. וזה הכפתורים. אוקיי, מקווה שנהנתם. אני מקווה שלא, אני מקווה שסבלתם, אני מקווה שעכשיו אתם יושבים ואתם אומרים למה בזבזתי 3 דקות מהחיים שלי?